להיות ראש משפחת פשע, אתה צריך קודם כל להקרין עוצמה. אנשים מסביב יפחדו ממך. איפה הכסף שלי? אנשים יבינו שאתה בכל שעה, בכל רגע נתון, יכול לשלוף אקדח ולראות, בלי לעשות חשבון. אתה לא רוצה להחזיר? לא רוצה להחזיר, יד בן זונה? האנשים האלה גדלו איתי. אני נולדתי וגדלתי בירושלים בשכון עולים, מאפיה ירושלמית. גדלתי איתם, אבל לא הייתי חלק מהם. אבל בקלות יכולתי להצטרף אליהם ולמצוא את עצמי בצד האחר. אני כשחקן מסתכל על הטיפוסים. הטיפוסים הם מאוד מורכבים, מאוד מעניינים. ליזי, מאוד ילדה של אבא שלה. הרבה פעמים לקח אותה, הסביר לה, היא ראתה את ההתנהלות שלו, למדה ממנו. לא רוצה להחזיר את הבן זונה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? לא מתעסקים עם יעקב המשוגע. בעצם אני חושבת שהוא הרבה יותר הכין אותה לזה מאשר את איאלי.